אני צריך לספר לכם סיפור פיקנטי, ואני הייתי מבקש שהילדים מתחת לגיל 18 יעזבו את המקום. יעלי, זאת הנכדה שלי. את יכולה להישאר כאן, כי את מבינה יותר ממני מכל העניינים האלה. שבי. מקלחת. הייתה לנו מקלחת מפחים ישנים, וכמו שצריך להיות, בחורים ובחורות. כן? נורמלי. ומשהו מיוחד היה, על יד הספסל של הבחורים, שהם התלבשו, היה פח אחד כנראה הרי את הפחים הם היו באיזה מקום דפוקים על הגג או באיזשהו מקום, עשו חורים בתוך הפחים האלה. ושם על יד המקום שמתלבשים היה חור די גדול. בחורים שלנו הסתכלו דרך החור הזה, והיו לי סימנים שהם נהנו מזה. חיה, עכשיו אני אספר לך משהו שעוד אף פעם לא סיפרתי לך. חיה, את שומעת אותי? גם אני הסתכלתי דרך החורים. אני הסתכלתי פעמיים. פעם אחת ראיתי את חווה מפרק בראשית, לפני שהיא נתנה את התפוח לאדם, ורק קצת יותר בפרוטרוט. ופעם שנייה ראיתי עין גדולה מאוד מהצד השני. זהו. זה הסיפור העצוב.